וימלא 7 ימים אחרי הכות אדוני את היאור, ויאמר אדוני אל משה. בוא אל פרעה ואמרת אליו, כה אמר אדוני, שלח את עמי ויעבדוני. אם אין אתה לשלח, הנה אנוכי נוגף את כל גבוליך בצפרדעים. בשרת ציירות צפרדעים בעלו ובאו בביתך, ובחדר משכבך, ועל מיטתך ובבית עבדיך, ובעמך ובדנורך, ובמשערותיך, ובך ובעמך, ובכל עבדיך, יעלו הצפרדעים. ויבואו משה ואהרון אל פרעה, ויאמרו. כה אמר אדוני, שלח את עמי ויעבדוני. ואם אין אתה לשלח, הנה אדוני נוגף את כל גבולך בצפרדעים. לא אשלח. ידך במטך על הנהרות ועל היעורים ועל האגמים ועל את הצפרדעים על ארץ מצרים. ויט אהרון את ידו על מימי מצרים, ותעל הצפרדע, ותכס את ארץ מצרים. אמא, דומה לי זה. שמעו נחרטו מים, איזה דבר נורא, להוד מעלתי ביום בהיר קרה. שתיתי לימונדה עם משהו טעים, מתוך השוקולדה קפצו לי צפרדעים. צפרדע בקציצה, צפרדע בגרביים, צפרדע בחולצה, בתוך המכנסיים. שלח נא את עמי. אוי ואבוי, איזה ממכה, אי אפשר לסבול אפילו לא דקה. אוי ואבוי, איזה ממכה, אי אפשר לסבול אפילו לא דקה. ויקרא פרעה למשה ולאהרון ויאמר. הביאו אלי את משה. העתירו אל אדוני ויסר הצפרדעים ממני ומעמי וישלח את העם ויזבחו לאדוני. התפאר עלי, למתי אעתיר לך ולעבדך ולעמך לאחרית הצפרדעים ממך ומביתך, רק ביאור תישארנה?
לבחר. כדברך, למען תדע כי אין כאדוני אלוהינו בשר וצפרדעים. ויצאו משה ואהרון מעם פרעה. ויצעק משה אל אדוני על דבר הצפרדעים אשר שם לפרעה. ויעש אדוני כדבר משה, וימותו הצפרדעים מן הבתים, מן החצרות ומן השדות. ויצברו אותם חומרים חומרים, ותבאש הארץ. וירא פרעה כי הייתה הרווחה, ויכבד את ליבו מאוד, ולא שמע אליהם כאשר דיבר אדוני.